היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי. אופה, עכשיו הריסים בכלל לא שווים. אחרי כמה ימים עם הריסים, קצת נפלו לי פה ושם, ואז זה הפך ללא שווה. פשוט הגעתי למסקנה שאני לא טובה בלטפח דבר כזה. זה פחות נוח לי, כי אני רגילה לריסים שלי ולא לריסים שהם מלאכותיים. אולי אני אשאיר את זה ככה, סתם לא. גם הרגשתי כאילו זה עוד שנייה הולך ליפול לי, אז אמרתי, טוב, נו, נוריד. במלא יש לי מילואים השבוע. הידעתם? ריסים זה זכר, ולא נקבה. ואופלך, עכשיו אני רואה הכל. עם הריסים ראיתי חצי ריסים. אלו כל הריסים שהיו עליי. מרנין חושים. מה אתה אומר? רוצה את הריסים שלי? תודה, לא. לא? אתה לא רוצה להדביק לך? לא, תודה. אז אני עכשיו הולכת לצאת לדרך. יאללה, בואו איתי. טוב, מזהים באיזה חדר אני? לאן הגעתי? טנטרה! אז אני אתן לכם 3 שניות לנחש, 3, 2, 1. כן, צדקתם, זה די ברור איפה אני. או שאולי טעיתם, לא יודעת. בכל מקרה, הגעתי לטל כהן, אז היום אנחנו בעצם הולכים לעשות משהו סופר מרגש. בעצם אנחנו עושים צילומים למותג של המלאיה. אם אתם זוכרים שעשינו לה את המסיבת הפתעה, שקה, למותג שלה, אז עכשיו אנחנו עושים צילומים לקולקציה חדשה לגמרי שהיא הולכת להוציא בקרוב. אז אמרתי לה כזה, אני אעזור לך כזה מאחורי הקלעים, כי וואלה אני ממש אוהבת את כל ההפקות האלה. אני אוהבת גם את הפרונט, אבל אני הרבה יותר אוהבת את המאחורי הקלעים, איך שהצוות בונים הכל והופכים את זה לתוצאה סופית. אז אני אצלם לכם את הוולוג מאחורי הקלעים של הצילומים שאנחנו נעשה ממש עכשיו. האמת שיש כאילו צוות ודוגמניות. אז טל שמה כאן את כל הקולקציה החדשה, זה מה שהולך לצאת. אני מראה להם סניק פיק. איך את מתרגשת? וואה, הולך להיות מהמם היום. גם מה שאתה לובשת זה חדש. אז יש כאן כל מיני צבעים, יש כאן לבן, תכלת, שחור. אגב, על כל קולב רשום את השם של כל דוגמנית שבעצם צריכה ללבוש את התלבושת. יש לך גם בקולקציה החדשה. נכון. אחד קיבלה אותה בעצם ראשונה בכלל. כן, ולא הראיתי לכם כי אסור. אז עכשיו סוף סוף אני יכולה ללבוש את זה בבית. כן. שמת את זה כזה על סודיות, אסור לך ללבוש את זה, אסור לך, שום דבר. אני חודשיים כבר לא לובשת את זה, ואני כזה, מתי אני יכולה? אז הנה כל האיפור מוכן ומזומן, ויש לנו כאן את הדוגמנית שלנו. איך קוראים לך? מישל, איזה שם יפה. ארינה מהפרט. וואי, זה מהמם עלייך. תאומות. וואו, מושלם. שלום לאדידס, שעושה היום לא צמות. היום היא עושה שיער לבנות, ויש לנו פה את לי המהממת שהיא עושה לבייביליס. זה כאילו ההשראה, זה כאילו הקונספט. אני אקח איתנו גם את המראה הזה. אוי, כן, זה יפה. זה הבית, כזה תמונות ביחד, תמונות יותר קרובות, באמת הכי פן שיש. איזה שיער מהמם, חלום שלי שיער כזה בול. מאחורי הקלעים של הוולוג של טל, הן מצלמות עכשיו מוקבנג עם הסושי. הסושי עוד שנייה מחוסל. טוב, אז עדי סיימה לעשות את השיער של כל הדוגמניות, ועכשיו אני הולכת לעשות צמות בצבע הזה. אני פתאום מתלבטת למה זה נראה לי צהוב, ועדי ואני חשבנו על כתום. מה אתם אומרים? זה נראה כתום או צהוב? לי זה נראה כמו צהוב. זה כאילו כשהכל ביחד זה נראה כתום. כמו שהיה בידייליש, ראית את זה בצבע צהוב, וזה היה ירוק. לא, לא, אבל עכשיו זה כאילו כשזה ביחד זה נראה כתום, כשזה לבד פתאום זה נראה צהוב. נגיד עכשיו שזה מלא, זה נראה כתום. רוצה לספר לנו למה את עושה לי צמות כתומות? כי הצבע של הקומטה שלך כתום. ולמה אני בעצם צריכה צבע של הקומטה? יש מילואים! מתי יש מילואים? מחר. יאיי! חשבנו כזה, זה יכול להיות מגניב, שבגלל שאני בפיקוד העורף, אז שיער כתום, קומטה כתומה, ככה להיות חיילת צהובה. כן, היא מהירה ברמות. ממש. תנחשו כמה צמות אנחנו הולכות לעשות. אנחנו, עלק. עדי, אני לא יודעת לעשות. עכשיו אני לא אצטרך להסתרק במילואים. זהו, בא לך. ממש מעברר. אומייגאד!
אחד. אימאלה, יואו, זה כזה יפה. נראה לי שהכתום הכי יפה שעשיתי עד עכשיו. אני מרגישה פתאום מגניבה. מה אתם אומרים, איזה צבע בעצמות הכי יפה עשיתי עד עכשיו? נוסיף עכשיו לעצמות כמה חישוקים. איך מלא חישוקים. מוכרים תכשיטים. וואו, זה מהמם. מה, אני אלך על כסף או זהב? מה אתם יותר אוהבים לשים, כסף או זהב? לא, בא לי שזה... למה עשיתי ככה? אני גם מאוד אוהבת זהב, אבל אני לאחרונה עם כסף. אלו הסיכות ששמנו, ובצד השני משהו אחר לגמרי. וזהו, עכשיו אני בילבי. יו, תכלס, כזה ככה. כן. רק חסר לי נמשים. מה את עושה, אימאלה? איזה כיף. שלום לכם, ילדים ויאללה, סתם. כאן אתם יכולים לראות את כל הזמני הפקה של היום צילום, מי מצטלמת עם מי, איך זה בערך הולך להיראות. אנחנו עכשיו בדרך ללוקיישן, איפה שמצלמים הכל. והגענו ללוקיישן, חול חול ואין מה לאכול. הולך להיות פה חם. אני מחזיקה את התא מדידה. ואני... הורסת את הנעליים החדשות שלי בחול. וואו, הן הולכות להחליף בגדים בדיונות, אז יש כאן תא מדידה. יש לנו הליכה קטנטנה, ממש כמו טיול. שנתי. אוקיי. הגענו, וואי. בנו כאן ממש ציליה, עניינים. זה הלוקיישן. הצלמת שלנו בפעולה, אחד היפים. כאן יש לנו את הציליה, שאפשר לנוח, להיות בצל. א' אווירה. יאללה מוזיקה, שיהיה קצת פאן. ויש כאן גם אוכל, ככה נשנושים, כיסאות לשבת ברגיל, כל מיני ציוד. עדי עושה טאצ'אפ. עכשיו כולן מצטלמות ביחד. וואו, זה חול. היא מלא. עכשיו תסתובבו אליי ותישארו בשורה, כאילו ככה כזה. כולם תחת אחורה גב קדימה. ראש יותר כזה אליי, כי את עושה כזה ככה, אז לא. נכנס לי מלא חול העיניים. מושלם. איזה דוגמניות. 3-4. טל קצת לשמש. מהמם. 3-4. וואו, זה מגניב. איך אנחנו יוצאות? מלומה. אתם יוצאות נדיר, חכו. וואו, שנדבר על הנוף המהמה מכאן. טוב, אנחנו ממש עוד מעט מסיימים לצלם. וואלה, זה נראה כאילו עכשיו השעה 4, אבל עכשיו השעה 6:30. הוא בקיץ מחשיך ממש מאוחר. הצילומים יצאו נדירים ברמות, זה נראה כמו חול. וואלה, כיף להיות עוזרת הפקה. אולי יום אחד אני אעבוד בזה. אבל אם אני אעבוד בזה, אני חושבת שאני אשלב יוטיוב תוך כדי, כי בכל זאת בא לי להמשיך. וואו, נראה לי נכנס לי מלא חול הנעליים. יאללה, סט אחרון. היא מלא דוגמנית. קבלו את הרקדניות שלנו. אנחנו כזה צ'ילינג ברגוע ואין מסיבה. אומייגאש. וואי, התאורה? אני כתומה. תרתי משמע כתומה. אנחנו עכשיו מקפלים הכל. איזה מגניב לצלם ככה תמונה. יאללה, מושלם. סיימנו. יאללה, מסע כומתה, מלא ציוד. אני רק רוצה להדגיש שכולנו בנות, זה הפקה רק של בנות. מישהו פעם אמר לי, אני חושבת שזה היה המרצה שלי, שכשנשים עובדות ביחד קורים דברים נפלאים, בדיוק. ומה שקרה היום, כסף. לגמרי. אז בנות, אתן יכולות הכל. כבד. אמא של טל השקיעה בקינוחים, היא מלא בתיאבון, הייתן אלופות היום. אז אנחנו עכשיו הגענו לבאר שבע. אני הולכת לישון אצל עדי, לעשות מסיבת פיג'מות. בואי, אף פעם לא ישנתי אצלך. נכון. כאילו, תחשבו על זה שאני ועדי הפכנו להיות חברות מהשיתוף פעולה הראשון שעשינו של הצמות, ומאז כאילו כל הזמן עשינו צמות ביחד וממש נהיינו חברות, אנחנו מדברות מלא. זה התחיל בתמים לגמרי, וזה הפך לחברות, ואיזה כיף. ואשכרה אני ישנה אצלך היום. כן. וגם בגלל שמחר יש לי מילואים בדרום. וזה קרוב. כן. תראו איזה חדר חמוד יש לעדי.
איזה מהמם. מה רשום פה? If not now, when. לגמרי. אם לא עכשיו, אז מתי? יאללה, תעשו מה שאתם רוצים עכשיו. לא לחכות, חברים. תראו איזה מתוקים על הפועדו ובובות חמודות. טוב, זמן לארוחת ערב. שעה כבר... אהו, תראה איזה כלב חמודי. 10:06. וואי, מרוב שכאילו הייתי מרוכזת ביום צילום הזה? לא הייתי רעבה. כן, שכחתי לאכול. כאילו, שכחתי לאכול ארוחת צהריים. אומייגאד. אבל כן, שתיתי מלא מים, שזה מאוד חשוב. תשתו מים. כל אחת הזמינה המבורגר וכזה צ'יפסים, תוספות. בתיאבון מתוקית. בתיאבון. מוקבנג. אבל. תאכלי את זה. תאים רצה. ועוד יתאם, תאכלי. יש כזה ירקות מוקפצים. רגע, צימי רטבים, מה את עושה? אומייגאד. אני שמה קטשופ קודם ומיונז. וואי וואי. ואני מה, אתם עושות עכשיו סרטון כזה שאתם אוכלות? בקטנה, לא יותר מדי. אני חותכת את זה, לא משאירה הכל. את עורכת. כן, משאירה את הקטעים החמודים. לקחתי להמבורגר שלי תוספת של אבוקדו. האמת שבדרך כלל אני... גוואקמולי. בדרך כלל אני לא לוקחת את זה, אבל אמרתי יאללה בוא ננסה, למה לא? דפקי ביס. אצלי אם זה לא הביס המושלם, זה לא יכול להיות ביס. אני פשוט אוכלת. לא אכפת לי מושלם או לא. גם אבא שלי ככה, הוא חייב קודם לשים רטבים ורק אז לאכול. איך אתם? אוכלים ישר או שמים קודם רטבים? מוכנה? יאללה, לחיים. לחיים. גן עדן בפה. אבוקדו והמבורגר מושלם. מלא. יש גם פטריה בפנים. נביא, יש לי ביצה. למה צילמת אותנו? כמה שאני רעבה. בואנה, שנים שלא אכלתי באגדיר. ניסה עם אוכל טוב. לידי יש חופשה מהצבא, לשבוע, אז אנחנו מנצלות את זה. שלחתי את התמונות שלך עם אוכלות. אז היא כותבת לי, יאללה, סלם. עכשיו שתביני לי. למה? דפנה יודעת מי עוד מיכל? שיר, הבת שלך חולה על מיכל. אני אומרת לה היום בצהריים, כשאמרתי שמיכל באה לישון פה, אני לא יודעת מי באה לישון אצלי היום. תגידי לשיר שמיכל מצוב באה לישון אצלי היום. אז היא מתקשרת לשיר, אומרת לה, שיר, את זוכרת את עדי שעשתה לך את הצמות, הבת של החברה שלי וזה? אז היא אומרת לה, כן, נו מה? אז מי בא לישון אצלה היום? אז היא ראתה את הסטורי שהעליתם כנראה שלך עם מיכל. אז היא אומרת לה, מיכל מצוב! רוצה לאכול? לא. אני עכשיו באתי מה. בואי, יש לנו מלא אוכל. מה את הכי אוהבת? סושי, פיצה או המבורגר? זו שאלה נורא נורא קשה, ואני אוהבת את כולם באותה מידה. וואלה, אני יותר אוהבת סושי, אבל עכשיו יותר המבורגר. אני אגיד לך מה, פשוט כאילו, זה כל פעם וייב אחר. לא תמיד יש וייב לפיצה, ולא תמיד יש וייב להמבורגר. ברור. ולא תמיד יש וייב לסושי. נכון. עדי אוכלת המבורגר טבעוני. יש לזה טעם של בשר? כן, קצת. בעיקר אבל כאילו מרגישים שזה פטריות. שאלה הבאה, מה אתם מעדיפים יותר? טבעות בצל או צ'יפס? אני יותר אוהבת טבעות בצל, מה את אוהבת? צ'יפס. צ'יפס בטטה או צ'יפס רגיל? אני צ'יפס בטטה. צ'יפס רגיל. זה כמו הדבר הזה בטיק טוק של מי אתה מעדיף יותר? אריאנה גרנדה או ביונסה? כמו הסקרים האלה של מערים לנוער, מהעיגולים של פעם. בתיאבון חברים, מקווה שאתם אוכלים איתנו ולא צופים בנו, כי אז זה פחות כיף. קבלו איך עדי פותחת את הבקבוק קולה הזה. אני לא מכירה את הטריק. אומייגאד. יו. אומייגאד, יפה. זה לא נשבר? כן נשבר. אז הטריק הזה לא כזה חזק. אני אלמד לפעם הבאה כשלא יהיה לי פותחן. עדי טוענת שבפעם השנייה היא תצליח. פותחת לעצמה, בוא נראה אם היא תצליח. מה אתם אומרים? כן או לא? אופה, שברת? יואו, בדרך כלל את לא שוברת? לא, בדרך כלל ממש לא שוברת. די. החלפנו לפיג'מה, איך אומרים? מסיבת פיג'מה צ'ק. עכשיו פשוט נלך לישון כי צריך לקום מוקדם מחר. חברים, אנחנו רואות בובספוג לפני שהולכים לישון. את אוהבת את בובספוג? אני כל לילה רואה בובספוג. כי זה נראה שאת אוהבת יותר את פועדוב. הוא בעצם... בעלך? זה לא פועדוב. טוב, אני אחיוני. מי זה? יו, מתוק! מי הדמות הכי אהובה עליכם מבובספוג? מי הדמות הכי אהובה עלייך? בובספוג, דה. כמובן, גם אני. לילה טוב! לילה טוב!